קדימה, קדימה, קדימה. תשכב, תשכב. הם ברחו לשם. בסדר, הוא חמוש, ראיתם הוא חמוש? טוב, חייבים לעלות מסוק, להקפיץ ימה משטרה. רגע. תנו לי קשר, אין לנו קשר, יאללה. אבל כן, את מי אני מזיק? את מי שאפשר, מי שאפשר. אף אחד לא מזיק כאן אף אחד. אתה רוצה שנמצא אותו ככה, אנחנו לא מספיק אנשים. אני דווקא מרגיש שיש כאן אחת מיותרת. המפקד, אני מזכיר לכם שאנחנו נמצאים בעיצומו של אירוע מסווג. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לנו עכשיו זה שמשהו מכל מה שקורה כאן יצא החוצה. תגיד לי, אתה נורמלי? יש לך חטיפה של ילדה בת 16. הדבר הכי נורא זה שיקרה לה משהו בזמן שאתה מחדד נעלים. איריס, אני מבקש ממך להירגע. היצור הזה רוצח והוא מחזיק את מילי. המילה יצור לא קיימת פה. כן? בסך הכל מדובר במאבטח שקצת השתגע. זה הכל, ברור? לא, זה לא יאומן. יותם, אתה מוכן להגיד לו משהו? יותם לא מחליט פה כלום. אנחנו לא מעלים ימם ולא כלום. אנחנו נחפש אותו בשקט ובזהירות. מתי שהוא חייב לעשות טעות. אנחנו נהיה שם כדי לתפוס אותו בלי לערב. אף אחד מחוץ ליחידה הזאת. זה לא יאומן. אני מצלצלת למשטרה. איריס, אני מזכיר לך על מה את חתומה. אני אכניס אותך למעצר אם לא תכניס את הטלפון הזה. עכשיו אני נשבע לך, איריס. הצילו! מילי, הצילו! מילי! עצרי! סיירות, איריס, אולי זו מלכות. אם לא ידעו לי מה זה לא, זה יותר חכם. מילי מותק, אני כל כך דאגתי לך. בסדר. בסדר. תראי לי אותך. הוא אמר לך משהו? לא. הוא רק אמר לי שהוא לא הולך לפגוע בי. ו? זהו. לא עשה לי כלום, רק אשר אותי לכאן. חזק מדי? לא. ניצור איתך קשר בעוד שעתיים בדיוק. הטלפון שלך. להסתדר. תזהר. אני מזכיר לך, אם יודעים מה אני. זה אומר שאתה אמורה להיראות כמו בת אנוש, שאתה משהו... לא אנושי. הוא היה... מוזר. חוץ כזה ועצבני. הוא רק אמר שהוא לא הולך לפגוע בי, והעיניים שלו. הן היו ממש משונות. כאילו הוא לא בן אדם בכלל. אמא! מילי. אני בסדר, אריק. אני בסדר. מה אתם עושים פה? אנחנו שמענו בקשר ורצנו. מה קרה למילי? מה היא אמרה עכשיו? מה חגי עשה לה?